לפעמים אנחנו מרוכזים, כל כך מרוכזים. אבל לא בדבר הנכון. נכון, אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה, אבל כל כך הרבה דברים מתפספסים מתחת לאף. בתקופה הזו אנו מתחילים לחפש את החמץ. כדי למצוא פירור אנחנו צריכים ריכוז. לומדים מהי עבודה יסודית, מרוכזת, בלי הסחות, עוברים חדר חדר, מקרר, תנור, ויורדים לפרטים הקטנים, שמים לב לכל דבר שנמצא בבית שלנו, שמים לב למציאות שנמצאת לנו מתחת לעיניים, בעצם מתחת לסקוטש. מוצאים אבדות נשכחות. סבתא שלי הייתה אומרת לנו שמה שאתם עושים תעשו עד הסוף. את כבר מטטה, תטי עד הסוף. את כבר אוכלת, אז תני לזה מקום. את גם ככה נמצאת פה, אז תהיי נוכחת, כולך. הרגע הזה ייזכר לעד. הפוסט הזה וזה שלאחריו, אולי כבר היסטוריה. חפשו חמץ בריכוז. אל תחמיצו את ההזדמנות.